תודה מיוחדת לפרופסור תמר וולף מונזון שהיה לה חשוב לתת נציגות גם לדור הצעיר. אני לא חוקרת מובהקת של הצג, כמו שנטע אמרה בהתחלה. אני כתבתי דוקטורט על מיניות ומגדר בשירה העברית של שנות ה-20, ובהקשר זה עסקתי גם בגבריות אצל אורי צבי גרינברג, ועל זה אני אדבר היום. אוקיי. שירת אורי צבי גרינברג מאמצע שנות ה-20, היא דוגמה מובהקת לשירה שעונה על דרישות הפרויקט הציוני. שירה שעוסקת בנושאים כלליים ולרוב לאומיים, ומציבה במרכזה אתוס של גבריות וכוח. פעלתנותו הכמעט בלתי נתפסת בממדיה, בשדה השירי כמו גם הפובליציסטי, הונעה מתוך תחושת שליחות גדולה ומחויבות מוחלטת לארץ ישראל ולעם העברי. בשנות ה-20 הצג נתפס עדיין כמשורר החלוציות. ושירתו הייחודית שינתה את פני הספרות העברית. יחד עם זאת, התקבלותו כבר בשלב הזה הייתה אמביוולנטית, כפי שניתן במחקר בעבר וגם בכנס זה. נשמעו קולות המסתייגים משירתו בשנות ה-20, שהלכו והתרחבו עד שהפכו להתנגדות של ממש בשנות ה-30, שבהן נשמעה ביקורת גלויה ונוקבת על מנהיגי ההתיישבות העובדת, חבר למחנה הרוויזיוניסטי והיה לאחד ממנהיגיו. כפי שטוען אבידוב ליבסקר, הקנוניזציה המאוחרת של הצג משכיחה את העובדה שלמשך רוב שנות פעילותו היה משורר שכתיבתו מיועדת למביני דבר בלבד. היחס הדו-קוטבי להצג נוסח ישירות בכותרת רשימתו של שלום לינדנבאום, הצג בין הערצה לשנאה ונידוי. בהרצאתי אבקש להציע נימוק נוסף להתקבלות הכפולה של הצג בשנים שבהן השדה הספרותי בעצם חיפש אחר משוררים חזקים ואקטיביים, שיבטאו את הערכים הדרושים לציונות, וזו דרך עיון בשיר הזדהרות מתוך הקובץ הגברות העולה. זה שיר שעלה כאן כבר כמה פעמים בקובץ, כי באמת כנראה זה איזשהו שיר מפתח, אז אף שחלקכם ודאי יודעים אותו בעל פה, יש אתו בדפים מולכם. הצג הגיע לארץ ישראל בתקופת השפל של העלייה השלישית, בסוף שנת 1923. עוד בטרם עליותו, פורסם מאמרו הציוני הראשון על הציונות הארטילאית והמקוננים בשוליה. ובו הביע ביקורת על המדיניות הפשרנית של ההנהגה הציונית. במאמרו הראשון לאחר שעלה לארץ ישראל, עלי קרקע כאן, הצג ביטא מחויבות ישירה ומוחלטת לציונות, אך גם מצא לנכון להטיף מוסר לעם שאינו ציוני דיו בשל געגועיו לאירופה, ולהעביר ביקורת על מנהיגיו. הקוראים תמהו כיצד המשורר, שזה עתה דרך על אדמת ארץ ישראל ועדיין אין לדעת אם יישאר בה, כבר נסחף באופן כל כך טוטלי אחרי הרעיון הציוני. ניתן להבין את תמיהתם. עד אותם ימים הצג היה מוכר לקהל העברי כמשורר יידי מודרניסטי שפעל בוורשה, לאחר מכן בברלין, בחוגים קוסמופוליטיים. תקופת מפיסטו וכו'. בשנת 1923 הוא איבד אמונה בקיום יהודי באירופה, הפנה עורף לחבריו לשעבר היוצרים ביידיש והיה לציוני נלהב. לא רק כזה, שכבר דובר בו, ברצוני להציע שייתכן שהצג עורר התנגדויות משום שהקהל התקשה לקבל את המחויבות המוחלטת לרעיון הציוני בתוך תחומי הספרות. ספר שיריו הראשון בארץ ישראל משנת 1924, אימה גדולה וירח, היה מרשים בממדיו ובחדשנותו הפואטית. לצד הערכה רבה למחויבותו של המשורר לפרויקט החלוצי ולחדשנות שביצירתו, היו ביקורות שיצאו נגד הביטוי המודרניסטי הקשה לעיכול והבלתי מובן, והביאו ספקות בכנות שיריו בשל המהפך הנמהר של המחבר, כמו למשל הביקורות של דוב קמחי או מנחם ריבולוב. אני אקריא אולי קצת מדוב קמחי שכותב, אנחנו כיום בשנת תרפ"א, חייבים לקרוא את כל זה ולהאמין, כי גואל בא אלינו דרך בתי הקפה הברלינים והגליציים לבית הישימות, ולא נאמין. והיו עוד ביקורות ברוח זו שבאמת הטילו ספק במחויבות המוחלטת שהספר הציג. שנתיים בלבד, לאחר מכן, ראה אור ספרו הארץ ישראלי השני, הגברות העולם. בקובץ זה הקשר שבין מעשה כיבוש הארץ לבין הנושא של הגבריות הגיע לביטויו המרוכז ביותר. ברבים מהשירים מופיע ניגוד בין העבר בפולין לבין החיים החדשים בארץ ישראל, והתשוקה הלאומית מופיעה כתשוקה פיזית וגופנית המתקיימת בתוך גוף הדובר עצמו, כפי שמתרחש בשיר הזדהרות המופיע בדפים. שיר זה, כמו שירים רבים נוספים של הצג, מציע חפיפה בין האישי ללאומי,
של השדה הספרותי היה קשה לקבל. חנן חבר מתאר את הצורך של הספרות העברית בתחילת המאה ה-20 ביצירת סובייקט לאומי נורמטיבי ובר הזדהות, ואני מצטטת, דמות מלאה בעלת תכונות אוניברסליסטיות שאמורה לעורר בקרב הקוראים, חבריו הפוטנציאליים של הלאום היהודי הנורמטיבי, תחושת הזדהות. אני מבקשת לטעון כי שיריו של הצג יצרו דמות סובייקט מאתגרת ובלתי מושגת. יחיד שהוא רבים, יחיד שהוא עם, או במילותיו של הצג עצמו, אדם אומה. שגודלו המרשים לא היה יכול להיות מקור להזדהות לכל אחד מקוריו. אני אעשה כאן איזשהם סוגריים קצת פסיכואנליטיים, אני מתנצלת, אבל אני אעשה את זה בצורה ממצה. החלוקה של הפילוסוף ז'אק לקאן לשלושת הסדרים, הממשי, הדמיוני והסמלי, תשמש אותי להבנת היחסים בין האדם לאומה ובין הפרטי לכללי בשירי הגברות העולה, וכן להבנת קריסתו של הסובייקט. הסדר הדמיוני קשור לשלב המראה, השלב שבו תינוקות מזהים את עצמם עם הדמות הנשקפת במראה. שלמות הדמות במראה מעניקה תחושת האומניפוטנטיות, אך תחושה זו מתגלה כמדומה, כשהתינוקות משווים בינם לבין כל יכולתה שלהם, והפער בין היכולות המוטוריות המוגבלות לבין הדימוי המושלם יוצר תחושה של ניכור עצמי ואימפוטנטיות. שלב המראה אינו רק שלב התפתחותי בינקות, אלא מבנה קבוע בחיים הבוגרים, בהם ההזדהות מתבצעת עם בני דמות אחרים אידיאליים, המעוררים גם הם את המתח בין אימפוטנטיות לאומניפוטנטיות. כפי שכותב אלן וניה, ישנה משיכה אירוטית ונפילה בשבי של הדמות הנשקפת בראי, אך גם מתח אגרסיבי ותחרות, או אני או האחר. המוצא מהמבוי הסתום ומעורר התסכול של הסדר הדמיוני טמון בסדר הסמלי. הסמלי מתממש עבור התינוק בדמות המבוגר או המבוגרת, על פי לקן האחר הגדול, כלומר החוק, התרבות והשפה. הסדר הסמלי מזוהה עם המבנים הקודמים לאדם הפרטי שאינם ניתנים לשליטתו. הסמלי מתווך בין היחיד לבין בין דמותו הדמיוני, וכן בין היחיד לחברה, כשהוא מבסט את ההתענגות ומציב לה קו גבול אחרון ומסרס. הסדר הממשי במהותו מתנגד להסמלה, אינו ניתן לשיום ועל כן בלתי נשלט. לקאן מכנה אותו חלק שלם אשר נעלם מאיתנו. הממשי הוא מה שלא יכול להיות מיוצג בסמלי, כמו טראומה, התענגות, בכי של תינוק או תינוקת. לשון השירה כאומנות כתובה נגזרת מהמבנה הלשוני הסמלי הקודם לסובייקט ומושפעת ממנו, ועם זאת אינה חייבת לציית לחוקיו של מבנה זה, והיא פעמים רבות מאתגרת והורסת אותו. לשון השירה היא בעלת חירות לאידיוסינקרטיות, ואינה מחויבת בהליך תקשורתי כמו לשון הדיבור או אפילו לשון הפסיכואנליזה. שיריו של הצג, ואני מתחילה לחזור כאן לשירה, הם פעמים רבות בלתי מובנים ונוגעים באופן אידיוסינקרטי בנושאים היולים כמו עונג או טראומה, באופן שמאפשר להם לשהות בממשי. טענתי היא שבשירי הגברות העולה שלושת הסדרים קורסים זה לתוך זה. כשהדובר בשירים מזדהה הזדהות מלאה או חלקית עם היבטים פוליטיים, לאומיים ודתיים, חווה את עצמו ואפילו מתקיים דרכם, הוא משתמש בהיבטים מתוך הסדר הסמלי שהם האחר הגדול כאחר קטן, בין דמות אידיאלי עמו הוא מצוי ביחסי הזדהות, משיכה ותחרות, המבטלים את קיומו כאינדיבידואל. ובו בזמן הוא חווה את האלמנטים הלאומיים השייכים לסדר הסמלי בתוך גופו ממש, בסדר הממשי, כביטוי של עונג או טראומה. בתורים הידועים המופיעים לקראת סופו של השיר הזדהרות, נכתב, אני קוראת את סופו של השיר, שמובר, יבוא ויקווה בעורקים הדם אשר נשפח. יהודה, שומרון, גליל, הרי עמקי, מדברי וימי, וימי, הייתי צריכה לומר, אין חרוד תל יוסף ובית אלפא, שתי דגניות קודחות, ירושלים תפילין של ראש והעמק של יד. הארץ מהווה מוסד תשוקה כשהדובר מפנה אליה מעין קריאות אהבה, ובו בזמן הדובר חווה את הארץ באופן פיזי של ממש כחלק מגופו. דם היהודים שנשפך באירופה, ואולי גם אדם שנשפך בשל הקונפליקט היהודי-ערבי בארץ, הופך לדם הזורם בעורקי הדובר, וחלקי הארץ הופכים לתפילין עבורו. סימני הקריאה המרובים ממחישים את עוצמת החוויה, שהיא אולי מעבר לניסוח לשוני. הסמלי שולל את הממשי ומעלים אותו. עם זאת, בשיריו של הצג הסמליות מתקיימת בתוך חוויה פיזית ממשית ומבלי לשלול אותה. הסמלי הוא הממשי והממשי הוא הסמלי. החוויות הממשיות הפרטיות ביותר שייכות למישור הכללי, והסיפור היהודי-לאומי מתממש ומתרחש בגופו הפיזי של הדובר. הדובר כותב בתחילת השיר,
שכבר בפולין, בשרי הרך החל לספוג בנקבי האור את ניגון האסון הנפלא. ואותו דם פרטי של הדובר, כמו עובר התמרה בגופו עם מעשה כיבוש הארץ, במילים, יבוא ויקווה בעורקים הדם אשר נשפח. במעשה זה, הדם שנשפח הופך לאנרגיית כיבוש הארץ, והעבר מגויס למען יצירת מיתוס ההווה. הזוהר של הדובר גורם גם ללחם הקלוקל להזדהר בשוב בידיו, ומאפשר להשיב לחיים את מה שכבר מת, כפי שמתואר במילים, גם בשר ארוחתי יראה כחי על צלחת. הדובר משתמש בדימוי קניבלי, המשיב לארוחה את האיכויות של יצור חי שחייו נלקחו, כפי שהלאומיות העברית קמה לתחייה. כשהדובר ניזון מהעבר היהודי שקם לתחייה, הוא חווה מטענים לאומיים בגופו במובן פיזי, בדומה לדם שנשפח הזורם בעורקיו. הדמות שמעמיד השיר של הצג היא דמות מורמת מעם ובלתי מושגת, מעין אדם עליון, שבאופן טבעי מעוררת גם הערצה וגם אנטיגוניזם. הדובר בשיר מוצג כבעל יכולות פיליות ועל טבעיות, ומצהיר על כך דרך שאילת שאלות המרמזות על כוחו, כמו למשל, איך עשה הזוהר הזה? או כשהוא שם בפי אימות, השאלה המעידה על גדולתו מלידה, אפשר שיגדל היונק הזה ויהיה מאור לכנסת ישראל בעולם שיהיה לה הרואה? כפי שמתרחש בסדר הדמיוני, הדובר בשיר מזדהה עם דימויי מראה אוטופיים, כגון רואה או גוף ירושלמי, שמעניקים לו במונחיו של הקאנט תחושת עדנות. הדימויים המתפקדים בשיר כדימויי מראה הם בעלי מטען לאומי כללי, ובכך אלמנטים השייכים לסדר הסמלי הופכים לחלק מהמערך הדמיוני ומשמשים כלי לעיצוב העצמי. ברגע שהדובר בשירים רואה אלמנטים לאומיים וכלליים השייכים לסדר הסמלי, בתור דימוי מראה לעצמי, כמו גם בתור חוויה מענגת או טראומטית בסדר הממשי, כבר אין חוק חיצוני שקודם לו ויכול להגביל אותו. דמות הדובר היא דמות שאינה ניתנת לריסון ולסירוס, כי היא עצמה זהה לחוק שאמור לסרס אותה. במקום שהסמלי יתפקד כמבנה הקודם לאדם וממשטר את שוקותיו, הסמלי בשירים זהה לאדם כדימוי דמיוני, ונחווה כמקור לעונג ממשי. בכך ישנה קריסה של הסדרים זה לתוך זה. וחוסר ההפרדה ביניהם מוביל לכך שלא ניתן לחלץ מתוך השירים דמות סובייקט רגילה ופשוטה, שהייתה יכולה לעורר בקרב רוב קוראיו, שלא חווים את עצמם כך, תחושת הזדהות. הקריסה של הסדרים מתבצעת גם באמצעות האקסטזה ועולם הדעת, ששניהם נקשרים למונח הזדהרות, שבולט בכותרת השיר ומופיע בשירים נוספים בקובץ. במחקר הקיים, ההזדהרות או הזוהר, שחוזרים בשירי הצג, הובנו כתחושה אקסטטית משיחית, ככוח לחולל שינוי המהווה את מקורות היצירה, כמונח מיתי שמאייך את הדובר כבעל יכולות פיליות או נבואיות. בשיר של העיל שבדפים, ההזדהרות מופיעה כחוויה אקסטטית, שבה אני יוצא מתוך עצמו, ומסוגל להיות בו בזמן בהווה בארץ ישראל ובעבר בפולין. האקסטזה מושתתת על הפרדה בין גוף ונפש, שבמהלכה התודעה עוזבת את הגוף ועוברת לספרות קיומיות אחרות. אך בשיר לא מדובר בתופעה תודעתית בלבד, אלא בחוויה גופנית, הזדהרות גדולה בגוף, סימני קריאה צעוקים בבשרי כחזיזים, או מצלעותיי מתרונן האור למשיח, ועוד. האקסטזה מאפשרת לדובר לצאת מתוך עצמו, לשהות במישורי קיום שונים ולחוש בהם באופן ממשי. חלקו השני של השיר רווי התלהבות אקסטטית, וסימני הקריאה שהוזכרו כמטאפורה לתחושות הדובר בבית הראשון, מופיעים כסימני קריאה ממשיים בסוף עשרת הטורים המסיימים. ההתלהבות היתרה העודפת היא אנרגיית כיבוש הארץ, שנתפסה בעיני הדובר כפרויקט אינסופי חסר גבולות. הטורים הרי המכאי מדבריי וימיי וכן הלאה, מראים שהדובר גדול דיו כדי להפנות אליהם קריאות אהבה כשווה, במובן מטאפורי סמלי כמו גם במובן פיזי ממשי. מכאן יכולתו להניח את חלקי הארץ כתפילין על גופו שהוא בעל הממדים המיתיים. ריבוי סימני הקריאה, המבע המוגבר כפי שכינתה אותו נטע דן אתמול, והעדפת החוויה הסובייקטיבית על פני מימטיות אובייקטיבית, הן כולן מגמות אופייניות לאקספרסיוניזם הגרמני של תחילת המאה ה-20. הצג נחשף לזרם, לקח בו חלק בשהותו בברלין, והיה מהמייבאים הבולטים של האקספרסיוניזם האירופי לשירה העברית. בהתאם לאקספרסיוניזם, שירתו של הצג מבטאת קודם כל את החוויה האישית הסובייקטיבית של הדובר. גודלה בלתי נתפס של השירה ממחיש גם את דמות הדובר, שהוא בעל גודל בלתי נתפס בעצמו. הדובר מעוצב גם דרך השימוש בסמלים מעולם הדת,
ובפרט מאגפי המיסטים, כמו השימוש בשיר במילים מיכל אין שדי, וגם דרך צירופים ייחודיים להצג עצמו, שיהיה מרתק למצוא במאגר שהוצג בפנינו אתמול, כמו למשל צירופים ורד המחווה או שמש הזמן. בעוד שהביטוי יחל של זכוכית מדמה את תחושת ההזדהרות בגוף, לא ניתן להכריע בצורה חד משמעית מהם היחסים בין הגוף המזדהר לבין חלקו הבא של המבע, על כיפת הזהב גם שמש הזמן מכופלת. בשל מיקומה של האמירה ניתן לראות בהמשך לחלקו הראשון של הטור, ובכיפת הזהב סמל לחלק מגופו של הדובר. בה בעת הביטוי כיפת הזהב מעלה לדעת את מסגד אל-אקצה, אלמנט תרבותי ששייך לסדר הסמלי אך קשור לדת אחרת, האסלאם. דת נוספת, הנצרות, עולה לדעת מהצירוף הדווים למלכות. בטור המלא, למדווין בכל הקיבוצים, בעוד אלוהי כל הדווים למלכות, מצורפים יחד אלמנטים מסורתיים יהודים למדווין, יחד עם אידיאולוגיה חלוצית התיישבותית, בכל הקיבוצים, ועם אלמנט נוצרי הדווים למלכות. האזכורים של הדתות אחרות של האידיאולוגיה הקיבוצית משמשים בשיר גם ליצירה דובר אומניפוטנטי שנמצא מעבר לאמונות אלו, ולכן אין ביכולתם כבר לאיים עליו או להגבילו. הדובר מעמיד בשיר סמלים דתיים ומיסטיים, אך הם מופיעים כחלק מגופו הפיזי בסדר הממשי, או מהאופן שבו הוא מדמיין את עצמו בסדר הדמיוני. השימוש במטענים דתיים או רליגיוזיים בתוך הקשר לאומי, מילאו תפקיד מפתח בשירת העבודה של תקופת העלייה השלישית, כפי שטען עוזי שביט ואחרים גם. דרך השימוש במטענים אלה, כמו גם דרך העמתת נרטיב של רוח עשייה ופעולה, הצג ענה על הציפיות לייצר שירה לאומית ציונית. מבקרים כמו ברויץ וקורצווייל ראו בו דובר האומה, הנושא דבריו בלהט, בעוצמה ובכוח. לעומתם, מבקרים אחרים כגון מנחם ריבולוב או שלמה הרברג, ראו בסגנון הלוהט המוגבר טעם לפגם, וטענו שבגללו שירתו חסרה מימד אישי ואינדיבידואליסטי. הסובייקט על פי לקאן מקבל את גבולותיו באמצעות הסדר הסמלי הממשמע, המפריד בינו לבין דימוי המראה שלו, וכך מכונן אותו כאינדיבידואל. הדובר בשירי הגברות העולה נמצא מעבר לחלוקות של שלושת הסדרים. הצג כתב באחד המניפסטים הרבים שפרסם, גופנו פרוע מאוד, הוא חומר של סימבולים נודד. הצרה אוקסימורונית, שמערערת על עצם ההפרדה בין חומר לסמל, בין הממשי לסמלי, בין החוויה עצמה לייצוגה השירי, ואף בין היחיד לרבים דרך השימוש במילה גופנו, משל האומה כולה יש גוף אחד. כשהדובר בשירי הגברות העולה חווה את הסמלי בגופו באופן ממשי ועושה בו שימוש בתור אחר קטן ומקור לדימוי מראה מעצב את עצמו כמעין אל, נוצר סובייקט חסר גבולות שאינו מוגבל על ידי חוק מפני שהוא עצמו זהה לו, וכבר אין גורם שיכול להפריד בינו לבין דימוי המראה שלו, לסרס את התנהגותו או לאיים עליה. על כן הדובר בשירי הגברות העולה לא יכל למלא תפקיד של סובייקט נורמטיבי בר הזדהות שהיה דרוש לתקופה. שירי הגברות העולה ענו על כל הדרישות התקופתיות מהספרות, הציעו שירה אקטיבית ומחויבת לאומה, אך לא ייצבו סובייקט שעורר הזדהות עם קוריו. העני בשירים זהה ללאומי ועבור רבים בלתי מושג, ועל כן עורר את היחס הכפול. זהו דובר שמאמץ את אתוס הפעולה והגברות, עד יצירת הגברות עולה על גדותיה. תודה רבה. שאלות? כן, מותר. זאת אומרת שזה לא רק שהחוויה הלאומית מורגשת לו בגוף, אלא בהזדמנות זו הגוף שלו נהפך למהות קדושה. אז יש כאן איזה פרדוקס של גופניות חזקה וגם רוחניות קיצונית. יש כאן איזה מיזוג של שני הדברים. זה פשוט הערה לתוספת. ושאלה שאני באמת תוהה אם את יכולה לענות עליה או מישהו מהיושבים כאן. מה זה האסון הנפלא? איך את מבינה את הביטוי הזה? אני תמיד שאלתי את עצמי. מה זה, אני שואלת, מה זה האסון הנפלא? לא שאין לי איזה השערות לגבי הפירוש, אבל אני תוהה, מה את והיושבים כאן חושבים על הצירוף הזה? האסון הנפלא. אני חושבת
רגע, אבל אני רוצה קודם להגיד... זה תור... זהו. טוב, תודה רבה על ההערה. בנוגע לכיפת הזהב והשיער, כן, זה משהו שגם כתבתי אותו. זה פשוט ההתלבטות בין ההפרדה בין הביוגרפי לבין האדם והמראה הפיזי שלו לבין הדובר בשירים, ולי יותר נוח להתמקד בדובר בשירים, בגלל זה לא הזכרתי, אבל זה, אין ספק שזה עולה על הדעת, השיער האדמוני, ודאי. בנוגע לאסון הנפלא, טוב, אני שמעתי כבר שיש כאן הצעות, אבל זה גם יכול להיות נפלא כמופלא חידתי, וגם נפלא אם את לוקחת המטענים החיוביים, אולי כי הוא הוביל לתמורה שהיא תקומת המדינה בארץ ישראל. אז כן, נטע מנהל את הדיון, לא אני. בבקשה, חיה. קודם כל, לשם כוח על הרצה, אבל אני רק רוצה להגיד, בהקשר לשאלה, אני חושבת שזה צריך קודם כל להזכיר בהרצאה, לא, אני, שומעים אותי? שומעים. קודם כל צריך להזכיר שמי שעסקה רבות בשירי גברות העולם וגם בשיר הזה זה פרופסור תמר וולף מונזון. כן. יש בו איזושהי ככה, זה מפריע לי שזה לא הוזכר ואני לא מקבלת משכורת בשביל זה. זאת אומרת, אין לי כיף על משכורת. או הבטחות ל... אבל אני צריך להזכיר. ובהקשר לזה, נדמה לי שגם פה תמונה התשובה מפני שפרופסור וולף מונזון עסקה הרבה מאוד במטאפורה האוקסימורון. אולי האסון הנפלא, זה ברור שזה אוקסימורון, אני רק שואלת מה המשמעות. בהערות שוליים הופיע בלי סוף פרופסור תמר וולף מונזון, אני מתנצלת שזה לא נאמר בהרצאה, אין ספק שזה תשתית יסוד לכתיבה שלי ולכל מי שעוסק בצד. שאלות נוספות? אני יכולה לשאול שאלה את אורית? אולי זה גם בעצם לנירית, בהתחלה של הגבות העולה יש שירים שהם להם, שנראים כאילו הם שירים בעצם שהם ארס פואטים, זאת אומרת יש הפתיחה ממש, ומעניין אותי לדעת איך את מקשרת את זה, שזה בעצם השירי... זה הזיכרון של שירי הארס, אבל אחר כך הוא כאילו משיל את עצמו מהם, ומעניין אותי אם יש לך איזה משהו להגיד על זה, כי זה משהו שאני קצת... אם יש לך משהו להגיד על ה... כי יש משהו עם שירי הארס שהוא שמע, הזיכרון שלו של שירי הילדות, השירים מהבית, ושאני לא ברור לי אם זה שירים שהוא... הוא רוצה להגיד, הם בתוכי, כי הוא אומר משהו, הם בתוכי, אבל אחר כך הוא כאילו מתנער מהם, הם השירים של האימא שאני משאיר מאחור, והם לא שלי עכשיו, אני עכשיו שר שירים אחרים, שהם לא שירי, השירים שהוא קורא להם שירי פחד אלוהי פחד אבא אימא. מעניין אותי אם יש לך, אני מצטערת שאני מכניסה את זה. אני אגיד בקצרה, כי באמת... מוזכרים השירים מהבית בהרבה ספרים ולכל אורך השנים שהוא כותב. חביב עבדה הזכירה בבוקר את הזמר מן הבית, מרחובות הנהר, את השיר הזה, את התפילה הזאת, את השיר הזה ששרו בבית ושבעצם נכנס לתוך השיר ומופיע שם כמוטו. באנקראון יש את השיר אל הגדי שלא יביא ממתקים ומגדנות, והשירים השירים מבית אימא מוזכרים לכל האורך, וזה בכלל אותי לא מפתיע שהוא יכול להגיד שהם גם חלק ממנו וגם שהוא מנסה להרחיק אותם. זה ממש עולה בקנה אחד עם כל מה שאמרתי, עם הקצת שיכולתי להגיד על היחס המורכב לאימא, שמצד אחד האימא זורמת במחזור הדם שלו, ומצד שני דווקא בגלל זה יש ניסיונות להתרחק בכל מיני דרכים, גם באופן פיזי וגם באופנים לא פיזיים. והצג הוא אלוף להגיד דבר והיפוכו בעת ובעונה אחת, אז גם בהקשר הזה זה קיים בשירה שלו, וזה הופך אותה לדעתי למרתקת ומורכבת ומדהימה. שאלות נוספות? אז תודה רבה, היה מקסים.